החיצון זה בא לעזור לקלוט יותר טוב? זה נשבע למוח. זהב מולי שיותר בקרות. הלוואי בזה יחזור לו. אתה יכול לחזור על השם של השאלה? עמוד 112. קיץ 2009, אבל זה בחוברת, עמוד 112, שאלה 9. זה לא מה את שאלה 9. אני לא יודע במה את שאלה. אני חושב שכולם מזהים פה את הצורה של המעגל. מי שיש לו הום החוברת. אין לך. יש לך עיניים לראות מה כתוב על הלוח? וואי וואי מאיר, את השורה הראשונה, תזהר היום כבר עליך. מאיר, תזהר, אני הורק. אוקיי, בואו נצטרך לקרוא את השאלה. ארבעת הנגדים שבאיור מחוברים זה אל זה בחיבור גשר. תודה רבה, כדי שלא שמתי לב. משמשים למדידה עקיפה של טמפרטורה. אופה, איפה משהו רואים? שינוי טמפרטורה. מעגל המדידה מחובר למקור מתח חילופין של 24 וולט. סטופ. מקור מתח חילופין של 24 וולט. נתנו לי רק את הגודל שלו, אוקיי? אומרים לי, E שווה 24 וולט. לא נתנו לי כרגע את הזווית שלו. זהו, אם אני אדע את הזווית שלו, אני אשים גם כך. עכשיו, ברוב השאלות האלה, אפילו שבינינו זה מעגל מעורב הדבר הזה, אוקיי? הוא מתכוון שאני אתן... קטן או גדול? לא, גדול כבר. הוא נותן לך את האפקטיב. הוא אומר סתם מתח זה אפקטיב. אני יכול להגיד דבר כזה, 24 בזווית 0. מי אמר 0? אני. זה מה שעשינו ביום שישי. אני מותר לי לעשות את ההנחה הזאת. שזוכר ביום שישי אמרתי. אם לא נותנים לי את זה בנתונים, אני יכול להניח או שהזווית של הזרם אפס, או הזווית של המתח אפס. בדרך כלל במעגל טורי זה זרם. בדרך כלל במעגל מקבילי זה מתח. ניסיון שלי, ואתה תראה את זה בהמשך, כנראה שהוא התכוון פה שהמתח יהיה בזווית אפס. וגם על זה אני צריך לשאול. גם אם אתה יודע מה, גם אם טעיתי, אל תדאג, הזוויות של משולש ההספיקים, משולש הכבוד, לא השתנו, נשארו אותו דבר. כלומר, אתה הנחת א', אני הנחתי ב', אבל התוצאה האמיתית תישאר אותו דבר. רק אולי אתה או אני נעבוד, אני אעבוד קצת יותר קשה ממך, ונגיע לאותו דבר. אוקיי. עכשיו, למה את זה עשית Z ותלה R'ים? כי זה מה שכתוב. זה, מה זה? הרגע? אתה לא יודע מה זה עדיין? אתה לא יודע מה זה? הוא לא יודע איזה זווית. לא יודע מה זה. רגע, אני יודע את קורא. אומרים, הוא מחובר למקור מתח חילופין E, עכשיו כבר אני עשיתי את הכל, 24, זווית 0. אז זה מתח אפקטיבי, כאילו אחרי החלקי שורש... כן, אם הוא לא אומר לך שום דבר אחר, זה מתח אפקטיבי, נקודה. לא אותי עם מתח רגעי, מתח רגעי, לא מעניין אותי בכלל. איזה זה, מה שם שם? זה S. הוא אומר, המקור מתח הזה מחובר באמצעות מוליכים שעקבתם זה ZS, יעני זה מציין את ההתנגדות הפנימית של כל החוטים. הוא אומר כמה ZS שווה, נכתוב את זה ככה, 1 ועוד J5. סליל וקבל. זה לא סליל וקבל, זה סליל ומה? מישהו יכול להגיד לי, אולי הנה, יש פה כאילו קופסה. אני עכשיו אעביר את זה בשיקוף. משרן. משרן, נכון. זה נגד של אחד אום וסליל שההיגב שלו, לא כמה הנרי, ההיגב שלו 5 אום. רואים את זה? למה אני יודע שזה סליל? זה פלוס. זה פלוס. ופה זה בלי כלום הזה, נגד. עכשיו חבר'ה, זה לא אומר בהכרח שבאמת בפנים יש נגד אחד וסליל אחד, זה לא נכון. השקול שלהם. בדיוק. השקול, יכול להיות שיש פה לאחד גם קבלים. אלף ואחד דברים יש. הקופסה. אלא מה? השקול שזה מתנהג כאילו, מה שמתי? נגד וסליל. חשוב מאוד להבין את זה. אוקיי? אז אני, איך אומרים בשביל סתם שנתאמן, אני מצייר את זה פה ככה. נגד וסליל. עוד דבר שכדאי שתבינו, חבר'ה, אני תמיד מסרדת את זה שהם מחוברים בטור. כי מה, אתה לא רואה?
אחד ועוד J5, לראות שמחוברים לטור. ככה נוהגים באמת לסרטט את זה. אבל גם זה, חבר'ה, זה לא בהכרח. יכול להיות שמה שמחובר פה בפנים, בכלל מחובר במקביל. בדיוק. אבל זה מתנהג כאילו זה בהצגה טורית, כמו נגד וסליב. וכאילו עשו ארטבנין רק על הדבר הזה. כן, זה כך. אוקיי, אז עוד פעם, אני מדגיש. זה לא אומר שבאמת יש פה רק נגד אחד וסליב אחד. זה לא אומר שיש פה רק נגד וסליב מחוברים בטור. מה פתאום? חד וחלק לא. הכל יכול להיות פה סלט שלם. כן, אבל ברגע שנתנו לי את זה ככה, זה לא מעניין אותי. אבל ברגע שנתנו לי את זה, איך זה בנוי בפנים, זה לא מעניין אותי. יפה, אתה צודק. באמת ב-99% מהמקרים זה לא מעניין. אנחנו נראה שאלות, שאלות יחסית נדירות. אבל מה? הוא אומר, אתה כאילו רגיש שזה בהצגה טורית. כאילו אתה מציג מה שיש בפנים בהצגה טורית. הוא שאל אותי שאלה אחרת. תגיד לי, איזה נגד וסליל אני צריך לחבר בתוך הקופסה הזאת, כן? ככה שאני אחבר אותם במקביל, ובכל זאת אני אקבל שהשקול של כל זה שווה 1.5G. תבין מה השאלה? אני אקח את זה בצורה של נגדים, בדיס. יש לי נגיד אחד אום, אחד אום. כמה ההתנגדות שקולה פה? שתיים. כולם מבינים נגד פשוט. אני שואל אתכם עכשיו, איזה שני נגדים אני צריך לשים במקביל, ככה שאני אקבל... 2 של 4. או. אז ישר נתניה אומר, מה אתה מסבך לנו את המוח? זה 4, 4, 4 מקביל 4, כמה ייתן לי? 2. כאילו, התנגדות שקולה פה, התנגדות שקולה פה, אותו דבר. אבל הערך של הנגדים שונה. אז לפעמים גם שואלים את הדבר הזה ל-AC, שזה לא רק נגדים. תגיד לי איזה נגד ואיזה סליל תשים במקביל ככה שהשבול שלהם יצא 1 ועוד J5. אתם יודעים, אולי אני אעשה את הסעיף הזה אקסטרה בסוף. תזכירו לי, אוקיי? שנראה גם את הדבר הזה. בסדר? אבי, איזה עמוד אתה רוצה שם? 112. עמוד 20? כן, אמרתי לך, אולי בקובץ לא, אבל כתוב 112 למעלה. זה חובות שעדיין לא קיבלנו, נכון? לא, לא קיבלנו. עדיין לא, זה רק היום עבר לצערי הרב לשחרור. בסדר? אוקיי. נזהר טמפרטורה. אז בואו נראה. עקבת מד המתח, מה זה עקבה של מד המתח? דהיינו ההתנגדות הפנימי שלו. כאילו אנחנו דברים פה בזרם חילופין, אז במקום להגיד התנגדות קוראים לזה... ובעינם נשפיע על המדידה כלל. בקיצור, מה נעשה עם הוולט מטר הזה? מעיף אותו. מעיף אותו, תודה רבה. לא זורם פה שום זרם.